הדרך להקפין את הרגולציה יכולה להיות דרגולציה, לקחת ולהסיר חלקים הכפופים לפיקוח מפיקוח, ויכולה להיות גם שיטת שינוי רגולציה, ועליה בעצם אני רוצה לדבר היום. השיטה הנוהגת בישראל היא שיטה של command and control. הרגולטור מגדיר את הבעיה, מגדיר את הדרך שבה הבעיה הזאת אמורה להיפטר, רושם סט של הוראות מדוקדקות לתעשייה, למפוקחים, והם אמורים לציית והוא אמור לפקח. השאלה האם יש מקום ליישום של שיטות נוספות, או שזאת השיטה היחידה שצריך להמשיך לחיות איתה. אפשר לראות שיש רצף של, או אפשר לסרטט את הרגולציות על איזשהו ציר שהוא רצף בין הרגולציה שבה אנחנו נמצאים כאן מצד ימין, רגולציה ממשלתית מוחלטת, לבין רגולציה אולי קצת אוטופית שנמצאת מצד שמאל, רגולציה עצמית מוחלטת. ברגולציה עצמית מוחלטת, התעשייה או המפוקחים קובעים לעצמם את הכללים, מפקחים על היישום של אותם כללים, ובעצם הרגולטור אינו מעורב בכלל. התכלית ההסדרה מושגת ללא מגע יד רגולטור. אבל יש גם דרך באמצע, והדרך הזאת נקראת או רגולציה חלקית או רגולציה משותפת על פי מידת המעורבות של הרגולטור, וברגולציה משותפת למשל, המפוקחים מעורבים מאוד בתהליך קביעת הרגולציה, הם יכולים גם להציע בעצמם את הכללים, לנסח אותם, הרגולטור יכול לתת לזה תוקף חוקי ולשתף פעולה איתה, עם התעשייה בשלב הפיקוח. והיתרון של רגולציה עצמית או רגולציה משותפת, או רשימת היתרונות, אם מצליחים להשיג אותה, היא כמובן רבה. עניין המידע, השחקנים בשוק יודעים תמיד מה קורה בשוק הרבה יותר טוב מהרגולטור, ואם הם מסכימים גם לפתור איזושהי בעיה שיש בשוק, הם יודעים לעשות את זה בצורה הרבה יותר נכונה ומדויקת מהרגולטור. אם הם משותפים בתהליך ולקחו על עצמם לפתור בעיה מסוימת, אז מידת הציות יותר גבוהה, העקיפה יותר נוחה, התהליכים נעשים בזמן הרבה יותר קצר, וכמובן שנחסכים הרבה מאוד משאבים לרגולטור שיכול לטפל בדברים אחרים שאי אפשר לטפל בהם בדרך של רגולציה עצמית. עדיין יישארו מספיק דברים לרגולטור לטפל באופן של רגולציה ממשלתית מוחלטת. טוב, אז אם הכל טוב, למה זה לא קורה? כי מעבר מרגולציה ממשלתית מוחלטת לרגולציה משותפת ורגולציה עצמית מצריך או מחייב סביבה של יחסי אמון. צריך רמה גבוהה של יחסי אמון בין כל השחקנים, ולצערנו בישראל המשאב הזה שנקרא אמון נמצא במחסור. אפשר לקחת עליו תמלוגים אם רוצים, הוא במחסור. חוסר האמון הזה הוא חוסר אמון שמקיף בעצם את כולם, את כל השחקנים. אנחנו נדבר על חוסר אמון בין הרגולטור לתעשייה, בין הציבור ברגולטור, בין התעשייה לרגולטור. צריך לזכור שיש עוד מערכות של חוסר אמון, שעליהם לא כך נדבר. יש קודם כל חוסר אמון של אולי גורמים מסוימים ברגולטור ובתעשייה בציבור עצמו, על זה לא נדבר. ויש גם חוסר אמון בין רגולטורים, וזה נושא שאנחנו לא נדבר עליו, אבל נושא מאוד מאוד חשוב שגם הוזכר על ידי ירום קודם לכן. חוסר אמון בין רגולטורים גורם לכך שלרגולטורים קשה להגיע להסכמות ביניהם לגבי מהלך רגולטורי מסוים שמחייב הסכמה של מספר גופים רגולטוריים. אסף, אבל אני מציע שתחליף עליי מיקרופון, שתוכל להישמע יותר צלול, כי או שזה רק עניין של הקרבה, אבל אני חושב שזה הלוואי שזה המיקרופון, זה הקול שלי. אז אולי תדבר טיפה אולי יותר רחוק. כן, יותר מרחוק קצת. אז בואו נסתכל על מערבולת של חוסר אמון שקיימת, ולמה מערבולת? כי זה לוקח את כולם למטה וקשה להיחלץ מזה. בואו נתחיל מחוסר האמון של הציבור ברגולטור ובתעשייה. אני אומר בתעשייה, אני מתכוון לכלל המפוקחים, אני לא מתכוון לתעשייה כזאת או אחרת, אלא כלל המפוקחים. הציבור חושב שהרגולטור הוא שבוי, הוא נרפה, הוא רואה מעברים של רגולטורים לשעבר לשירות חברות כאלה ואחרות, וזה רק מחזק את הדימוי הזה מבחינתו. הוא לא מאמין במקצועיות של הרגולטור. הרגולטור נתפס בעיניו כפוליטי ולא ענייני, אין שקיפות. ולגבי התעשייה, הציבור רואה את התעשייה כגורם שממקסם רווח על חשבונו.
אם אנחנו מסתכלים על חוסר אמון של הרגולטור בתעשייה, גם הרגולטור חושב לפעמים שהתעשייה ממקסמת רווח על חשבון הציבור, היא מערפלת ומסתירה מידע, אין בידיו את המידע שהוא היה רוצה לקבל ושהוא בטוח שהוא אכן נכון. היא לא מקיימת הנחיות, היא מנסה להיקוף אותן וכדומה וכדומה. יש פה שלוש נקודות אחרי כל דבר, כי כמובן שרשימה חלקית בלבד. חוסר אמון של התעשייה ברגולטור. הרגולטור נתפס כלא מקצועי, כפופוליסטי, חסר שקיפות, הוא לא מתייעץ עם התעשייה. המהלכים שלו אינם עקביים, המדיניות איננה לטווח ארוך, המושג התחלף השר, תוחלף המדיניות, הוא רווח. ולכן המערכת הזאת, המערכת חוסר האמון היא כל כך בסיסית, שהיא לא מאפשרת בעצם לקיים מהלכים של שיתוף המפוקחים, שיתוף אמיתי של המפוקחים בתהליך, ויש לה גם מחירים מאוד מאוד כבדים. אני מנסה לציין פה מספר מחירים, אם נסתכל מבחינת הרגולטור, ברגע שאין אמון הוא צריך לקבוע כללי רגולציה מאוד מפורטים, מיקרו רגולציה. חשוב להבדיל בין מיקרו רגולציה לבין מיקוד רגולציה. הרגולציה היא כל כך מפורטת אבל היא מאוד רחבה, היא פוגעת בשביל להשיג מטרה מסוימת, היא יוצרת הרס סביבתי לא קטן. אבל חוץ מזה יש גם מיקרו רגולציה, הוא משקיע הרבה מאוד מאמצי פיקוח ואכיפה. התהליכים מאוד ממושכים, וגם לא תמיד הוא יכול או מסוגל להשיג את יעדי הרגולציה. מה העלויות לתעשייה מהסוג הזה, מחוסר האמון? עלויות גבוהות של ציות ודיווח, פגיעה בגמישות הניהולית ובתגובה העסקית, חוסר ודאות, חוסר הוודאות יוצר הימנעות או דחייה של ביצוע השקעות. אוקיי, אז יש לנו פה בעיה מאוד כבדה של אמון, העלויות מאוד מאוד כבדות, אם היינו מצליחים למצוא פתרון לפתור את בעיית חוסר האמון, אני חושב שהתשואה להשקעה הזאת הייתה גבוהה ביותר, והשאלה איך באמת מצליחים להגיע לשם. למרות שאני אציג פה המלצות, אני מודה שאת התשובה הזאת באמת אין לי. אין לי איזשהו פתרון קסם, לא הגענו לאיזשהו פתרון קסם שבו רק נפעיל אותו, ויחסי האמון ישתפרו, שיטת הרגולציה תוכל להשתנות וכולם ירוויחו מזה. אבל מדובר פה בתהליך וצריך לנקוט במספר צעדים בשביל לקדם תהליך כזה שלאט לאט יצליח לקדם את יחסי האמון. הדבר הראשון זה באמת לתת לתעשייה את הידע מוקדם מה הולך לקרות, שהיא תוכל להתכונן, שהיא לא תופתע, שהיא לא פתאום תגלה שבחוק ההסדרים הופלה עליה רגולציה שהיא לא שמעה עליה בכלל קודם. אלא צריך לתת זמן לתעשייה להבין מה הרגולטור הולך לבדוק דרך תוכניות עבודה. לגבי המידע צריך לייסד מנגנונים של העברת אינפורמציה בין התעשייה לבין הרגולטור, באופן שהרגולטור לא ירגיש שהתעשייה מסתירה ממנו דברים. צריך להרחיב את הליכי ההיוועצות. היום נהוג או שלא עושים בכלל, אבל אם עושים תהליך שנקרא שימוע. מה קורה בתהליך השימוע? הרגולטור איתר בעיה, חושב שהוא יודע איך לפתור אותה, מציע או מפרסם את הדרך שבה הוא הולך לפתור את הבעיה על ידי הטלת כללי רגולציה, ובעצם מאפשר לכל מי שחושב שהוא הולך להיפגע מהדברים הללו, לבוא ולהסביר למה הוא הולך להיפגע, ועל ידי זה אולי לשנות את הרגולציה. ולפעמים כדי לייעל את התהליך, אפילו הכללים שמוצאים הם חמורים במיוחד, כי ללכת אחורה לכיוון המקל תמיד אפשר, אבל ללכת לכיוון מחמיר יותר צריך לעשות עוד שימוע, זה מערכת התהליכים, ולכן התהליך הוא מאוד פורמליסטי, משפטי, גם ענייני, אבל הוא כל הזמן חושב על איך אני משיג את איך אני משיג את התוצאה שחשבתי עליה מלכתחילה. ההצעה פה היא לעשות שני שלבים, לא לקפוץ ישר לשלב ההירינג, אלא לעשות קודם קונסלטיישן ורק אחר כך הירינג. ובקונסלטיישן, בשלב ההיוועצות, להציג את הבעיה כמו שהרגולטור רואה אותה, ולהציע לציבור ולמפוקחים הצעות לפתרון אותה בעיה. הדיון הזה הוא דיון שלא צריך להתגונן בו, צריך לנסות לבוא ולפתור את הבעיה. כמובן שיש פה נטל לא רק על הרגולטור, אלא אולי בעיקר על התעשייה, להשתתף בתהליך כזה בצורה בונה ולא בצורה שרק מנסה לעכב את התהליך או לתקוע אותו.
השלב השני הוא כמובן גיבוש עמדה של הרגולטור והעמדה לשימוע ולדיון לגבי הפתרון הספציפי שאותו הרגולטור מציע. שקיפות ופתיחות, אני חושב שזה must have בכל הצעה, אז לכן היא נמצאת גם פה. דקה, אסף. ואני אפילו יעמוד בזה. ושני הדברים האחרונים מדברים באמת על רגולציה משותפת ורגולציה עצמית. אנחנו התחלנו בכך שמעבר לכיוון של רגולציה משותפת או רגולציה עצמית מחייב יחסי אמון. אבל יחסי אמון יכולים להיווצר על ידי החלה של רגולציה עצמית ורגולציה משותפת. זה כמו הביצה והתרנגולת, אבל צריך לטפל גם בנושא של גם הנושא הזה, והרגולטור צריך לעודד להערכתנו את שיתוף הציבור וניסיון לעבור לכיוון של רגולציה משותפת. המעבר הזה, בהנחה שהוא יעשה באופן נכון, יכול להגביר את יחסי האמון שיכולים לאפשר עוד שחרור חבל לכיוון התעשייה, ובזה אולי כולם ירוויחו. 7 שניות. תודה רבה. תודה רבה, אסף.